יום פרק חדש של החיים על פי אמילי. בפרק קוראים שכחנו את יום הולדת של אמא. כנראה שוב פעם מי שרוצה שאני אעזור לה לחפש גלידות בגוגל. טוב, אין לי כוח, פשוט אוכלי בגלידריה שבעיר. מה? לא, זאת אני. אמא. מה פעם? יום הולדת שלי, אני מגיעה בערך עוד, לא יודעת, שעה? שעה? כן, נו, מה חשבת? נועה כבר הראה, בטח, נועה, היא עורכת את השולחן. לא, אני לא אומרת את זה, שקט, זה יום הולדת שלי מהיום. כן, אני עורכת. זה לא היה הכרחי. מה? טוב, אימוש, אנחנו צריכות עדיין להכין, אז ביי, אוהבת אותך. ביי בנות. למה לא הזכרת לי שזה היום הולדת של אמא? רק עכשיו ידעתי את זה. טוב, יאללה. יש פה דברים למסיבות יום הולדת, מצל. טוב, איפה נשים את זה? נשים כאן. אין לנו כלים. לקחנו אותם, את לא זוכרת. הבאנו אותם לדודה חנה שתשטוף. טוב, צריך להחליף לבגדים חגיגיים. אמא אוהבת בגדים חגיגיים. כולם אוהבים ששמים בגדים חגיגיים ביום הולדת שלהם, את לא יודעת את זה. תפסיקי כבר לחפור. אין לי בגד כל כך חגיגי. נו, בדיוק, כמו שאמרתי, אין לחוש באופנה. כן, ממש, את נראית מוגבל. ממש, את נראית כמו ממני. טוב, אנחנו אוהבות להפסיק לריב, כי כאילו, אוקיי, בת כמה אמא? איפה לי? בוא נראה. היא שלחה איפשהו. בקבוצה המשפחתית. היי שבנות, מזכירה לכם שעוד יום אחד אני בת 47. איפה הנר שלה? אוקיי, זה נר של 6. אוקיי, מה אנחנו עושים? חכי שנייה. מזמין מאתר אינטרנט. בבקשה. מאיפה את מזמינה את כל האתרים? ויש לי מימיה שקונה גילי. לא משנה. למה? מי קונה? את מוכנה לסתום רגע לפני שמורידים לנו את הראש? יופי. טוב. הכל צריך להיות הרבה יותר מקושר. יש בלונים? לא. שנייה, אני אזמין. תתעלמו מזה. טוב. אמורים להגיע. טוב. תתעלמו מזה. סוף זה יום ההולדת שלי. הגילו רק מספר מותן. תסתום. כן, אנחנו כבר באות. תפני את המקום. סבבה. אמא ואבא, מזל טוב. אבא, לאמא שאומרת, כן, פשוט, זה היה בנפרד, אמרתי מזל טוב, אבא, אמא, כנסו. למה יש פה נר של 6? זה סתם, כי היה צריך להוציא מהחבילה שקנינו ולקח זמן להגיע, קנינו מראש. בואי נביא את הפינייתה. די כבר ללחוץ, את פשוט לא. טוב בנות, כמה זמן?
אני רוצה מתקים. טוב, יאללה, אני אתחיל. אני ממש רוצה כבר לטעום את העוגה. זה קצת נראית כמו עוגה. יש. ממתקים. רק בשביל זה יש. טוב, הכנו לכם מלא דברים. מה הכנו? וכי עליי הכנו. נועה, ממתי סוכריות האלה? מאיפה לי? כמה זמן יש לנו את הפניית הזאת? טוב, אנחנו מוכנים לפעילות. טוב, אני עושה לכם פעילות יוגה. כן. טוב, אני שפט... את לא תשבי בטבע. נכניס את הקלטת. קלטת מאוד מאוד מיוחדת. טוב, צריך להזיז טלוויזיה. מדהים. קדימה, תעשי אימא. תנוחה כזאת, יופי, מכאן. יפה אימא. את גרועה בזה, אבל סבבה. כעבור ערב ומנחו. טוב, בנות. היה ערב מקסים. חשוב לי מאוד שזכרתם אותי. כן. בנות, באתי להגיד שנרות למסיבת יום הולדת של אמא שלכם, שאמרתם שאתם כמעט שכחתם אותה. בנות. מה? נראה לי שאני אלך. אתם רציניות. אני כל היום פופרת על זה. מי קורא את הוואטסאפ המשפחתי? אתם גם לא קוראים אותו. אנחנו כן. אתם תראו איזה עונה שאתם תחטפו. אנחנו הולכים מכאן. גם כן הם. הכי בעולם. טוב, כדאי שנלך לישון. טוב, בכל זאת, אלתרנו מגניב. אם כן, אבל אלתרנו זה. לא משנה. אם לא היית עושה את הדבר הזה שלך, יוגה. לא היינו נכנסות לזה. למחרת בבוקר. מזל. שבאנו. מי מצלצל בשעה הזאת? תבדקי מזה. אוי לא. אלה אמא ואבא. תינה לי. זה נעול. מה זה? מי זה בבוקר? זה הם, כן, יש לנו מפתח. לא, אתה היית חייב צאו לנו מהדירה, תפסיקו כבר, אנחנו לא חיים איתכם יותר. אמא, אני לא צריכה לדעת מתי יום הולדת שלך. אתם סופר מעצבנים אותי, פשוט תעזבו לי את הדירה. תעזבו לי את הדירה. לא רוצים, מהיום אנחנו גרים פה. אני אעשה את זה פשוט. אוקיי, אמא, בואי, רק תסדרי את החדר שלי וגם את הבגדים של אמילי. נקי פה, תורידי את כל הקישוטים ששמנו ביום הולדת שלך. כן, דרך אגב, יש פה מכה נוראית של מקקים. מקקים. כן, בצערה ואתם לא יכולים לגור כאן. סבבה, אנחנו עוד נראה לכם מה זה.
מקוקים, אין מכות, תסתום כבר. יש! לא מאמינה, הם לא גרים איתנו. טוב, כדאי שנסדר את זה. כן, נתראה בפרק הבא, ביי.